נמשיך עם הקניות בניו יורק, באותו מקום שקניתי את דברם, שזה קולס, דרך אגב, אם מישהי רוצה לדעת. קניתי גם את האייליינר הזה, לא נראה לי שזה יתפקס. את השווינג ליינר שלהם, ככה, בערך. יש לו כזה פלטיפ, הוא מין... האפליקטור שלו דווקא די מעניין, זה מין לבד כזה, אבל הוא מאוד, הוא מאוד, הוא מאוד גמיש כזה. הוא מאוד מאוד שחור, השתמשתי בו גם כמה פעמים, מאוד מאוד שחור. הוא קצת מאתגר אותי מבחינת המריחה שלו, אני מעדיפה יותר את הטושים כמו של מייבלין או כמו של Physicians Formula. הגוון שלו באמת מאוד מאוד שחור והוא יחסית מט, שזה סבבה. מוצר אחד ש... אני לא יודעת להגיד שהתאכזבתי, זה קצת מפגר, אבל טיפה התאכזבתי ממנו. זה ה-Pure Cosmetics Eye Polish Base and Top Coat שלי בגוון Velvet. זה מין... זו בעצם צללית קרם שמגיעה בגוונים שונים, גם אותה קניתי בקולס, אם מישהו רוצה לדעת. ובעצם היא מגיעה במין פוט כזה, מין צנצנת קטנה כזאת. יש לה אפליקטור מגומי שאמורים לדחוף אותו ואז כאילו שאמורים להשתמש בו כדי להרים את המוצר ולהניח אותו על העיניים. ראיתי המון סרטונים על המוצר הזה לפני שנסעתי וכאילו בחודשים האחרונים מאז שזה יצא. הם פשוט שלחו את זה לכמה וכמה יוטיוברות שאני עוקבת אחריהם והם פשוט עפו על זה. וכמובן שמה לעשות, YouTube made me buy it, so this definitely YouTube made me buy it. הגוון סבבה, אני שמחה שלא, בהתחלה רציתי לקנות את כולם כי הם היו באמת נראו מאלפים והכל. אני מאוד שמחה שלא קניתי את כולם, שכאילו החזקתי את עצמי כי... וקניתי רק אחד. This is expensive, this is... עלה לי איזה $25 אני חושבת, משהו כזה, הצנצנת הקטנטנה הזאת. שוב, נושא הטירוף, כאילו באמת, פשוט... just move on. אם במהלך הסרטון אתם שומעים כל מיני נחירות קטנות או התנשפויות או דברים כאלה, הכלב שלי יושב שם, שוכב לו ישן על המיטה ועושה כל מיני קולות, אז אני מתנצלת אם מישהו שומע את זה. קיצור, $25 לדבר הקטנטן הזה פשוט לא מוצדק בעליל. אני מאוד שמחה שלא קניתי עוד אחד או עוד שלושה כמו שרציתי. זה נחמד, אני לא כל כך אוהבת את האפליקיישן, כאילו איך אתה צריך להניח את זה, זה נורא נורא רטוב ואי אפשר לטשטש את זה וזה מתקבע ואז, אבל זה לא מתקבע לגמרי, זאת אומרת כאילו אם מניחים את זה ולא שמים שום דבר מעליו, לי למשל זה יצר קריסינג בכפל, שזה משהו שלא קורה אצלי עם אף צללית ever, אז קצת הופתעתי ו... בפעם הבאה שאני עשיתי אותו שמתי מתחת פריימר, לא זוכרת של מי אפילו, הפריימר של אסנס אני חושבת שמתי מתחת וזה היה קצת יותר טוב, אבל שוב, it's too fussy, too fussy. ונעבור ממוצר שהוא מאוד מאוד פאסי לקטגוריית מוצרים שהיא ממש ממש לא. אני מאוד אוהבת צלליות בסטיק, זה פתרון מעולה למי ש... אין לו זמן, או למי שאוהב כמוני, אני מאוד אוהבת עומק צבע בצלליות שלי, במראות שאני יוצרת, אז מצאתי שעם צלליות קרם מתחת, זה נותן לי את העומק צבע הזה. הבעיה שצלליות קרם, שוב, צריך מברשת או משהו כזה, כי אני לא אוהבת להשתמש בעדיים, אז צריך מברשת וצריך לעבוד עם זה בצורה מסוימת וכל מיני כאלה, ובדרך כלל אין לי את הסבלנות. פה נכנסים למשחק הסטיקים החמודים הללו, ככה. קניתי שלושה סטיקים של מייבלין, בעצם מהסדרה של ה-Color Tattoo, שזה בעצם הצלליות הקרם בצנצנת שלהם, שהן היו מדהימות ועדיין יש לי כמה מהן במגירות שלי שם. מדהימות, מדהימות, מדהימות. עד היום יש חלק מהן שאני יודעת שאני הולכת להשתמש בהן. השאר פשוט התייבשו, אבל אני לא זורקת אותן כי אני סנטימנטלית וקשה לי לזרוק דברים. מייבלין יצאו לפני כמה זמן עם סדרה, עם סוג של המשך לסדרה הזאת,
ובעצם אותה פורמולה, סוג של אותה פורמולה בסטיקים. אני קניתי שלושה, הראשון זה ברונז טרופל, לבש לבנדר וברלי בייג'. השתמשתי בכלל בכולם אני חושבת, הם רכים מאוד, נוחים מאוד למריחה ועמידים, לפחות השתמשתי בהם כבסיסים בעיקר, אני לא חושבת שיצא לי להשתמש בהם on their own, כאילו בלי משהו עליהם, אבל שוב מאוד מאוד נהניתי ושוב קלות השימוש קונה אותי כל פעם. שלושת הסטיקים האחרים שקניתי שבאופן מפתיע נראה שהם ממש צבעים מאוד מאוד דומים לאלה של מייבלין, נראים כך, הם כמובן הרבה יותר קטנים, הם מסדרת לוק לאב טאטי, אני לא יודעת מה זה אומר ה-LOC לאב טאטי, אני לא יודעת, זה בעצם שלישייה של עפרונות קטנטנים שיצאו בשיתוף של טאטי שהיא יוטיוברית מקסימה, הערוץ שלה נקרא Glam Life Guru והיא עשתה מין שיתוף פעולה עם Birchbox שזה חברה של כמו גלוסי בוקס שיש בארץ ויש גם בחו"ל יש משהו שנקרא Birchbox ולבירצ'בוקס יש חנות בסובו בניו יורק וכמובן שהלכנו גם לשם ובעצם קניתי את הסט הזה של שלושה הגוונים שיש לי הם on point impress me ואיפה אתה? זה הצללית של בובי בראון שבכלל לא קשורה לפה לאחר בחינה של שאר הדברים מסתבר שהיה איזשהו בלבול ובקופסה שהגיעו הצלליות במקום זה אמור להיות כאילו שלושה עפרונות צלליות הגיעו שני עפרונות ועוד ליפסטיק לא יודעת מישהו שם טעה כנראה אבל לא נורא בקיצור יש לי את השניים האלה וגם בהם השתמשתי איזה פעם פעמיים והם מאוד דומים דרך אגב למייבלין גם בגוונים וגם במרקם שלהם והעמידות והכל אז לא הייתי הולכת לקנות אותם במיוחד אבל again YouTube made me buy them אמרתי קודם שאחד המוצרים שמאוד רציתי לקנות בתערוכה הייתה הפלטה של ויילט באסט הדבר השני בעצם היה מברשות, בעיקר מברשות של הקוהודו הקוהודו למי שלא מכיר היא חברה יפנית ואלה המברשות שקניתי זו מברשת המניפה, המספר שלה הוא J4004 כל המברשות, הדבר היחידי שמבאס אותי במברשות שלהם זה שהן עשויות משיער טבעי רובן, יש להם גם מברשות סינתטיות אבל הרבה פחות שמעתי כל כך הרבה על המברשות שלהם במשך כל כך הרבה שנים ואפשר להשיג אותם בארץ דרך אגב, האתר שלהם, האתר האמריקאי שלהם עושה משלוחים גם לארץ וגם במחירים די סבירים האתר לא מסביר פנים במיוחד, מאוד קשה להבין מה הולך, כאילו מאוד קשה, יש כל כך הרבה מברשות, באמת ראיתי תמונות של תמונות מהמטה שלהם או מהחנות מפעל שלהם ביפן פשוט יש להם כל כך הרבה מברשות, מאוד, היה לי לפחות, היה מאוד קשה לנווט באתר אז אחד הדברים כשהגעתי לאיימץ אמרתי אוקיי, אני רוצה לראות את הקוהודו, אני רוצה להרגיש את המברשות אני שומעת כל כך הרבה שנים כמה הן רכות וכמה הן נעימות וכל הסופרלטיבים באמת וכל המחמאות באמת מגיעות להם מדהים, כאילו באמת זה פשוט רך בטירוף זה קניתי מברשת מניפה כמו שאחת המברשות זה מברשת מניפה שזה מברשת באמת שאין לי שזה מעניין אבל כל כך הרבה שנים מעיקור וזו מברשת המניפה הראשונה שלי קניתי אותה בעיקר להיילייטרים שאני אגיע אליהם בסרטון אחר אבל קניתי אותה בעיקר לזה ושוב אני חושבת שזה הסינתטי והשיער טבעי ביחד הסינתטית לא, היא הייתה דקה מדי אני חושבת או משהו כזה, לא יודעת, לא כל כך התלהבתי ממנה מהמבנה שלה אז לקחתי את זו שאר המברשות שקניתי הן בעצם מברשות עיניים, מברשות טשטושים בעיקר קניתי את שתי אלה שהם ה-J5523 וה-J142
שתיהן סוג של אמורות להיות דיופ ל-217 של מק. ומה אני אגיד לכם, כל מה שאמרו לי שהן הרבה יותר רכות מהמק, וואלה, נכון לגמרי. סכימה ב-100%. השתמשתי בהם, הם אחרי חפיפה, דרך אגב, שזה כאילו, הם אחרי חפיפה, ולא הייתי צריכה, בדרך כלל עם המברשות של מק, אני עוטפת אותם בנייר טואלט כדי שהם ישמרו על הצורה שלהם. עם אלה לא עשיתי כלום והם פשוט נשמרו בצורה שלהם, שזה מבחינתי כבר מהמם. הם רכות, הם התנקו בצורה מופלאה, מומלץ בחום, ובפעם הבאה שאני אהיה באיזשהו... ולא היו עליהם, אם אני לא טועה, גם לא היו אפילו הנחות, וזה לא הפריע, ופשוט כאילו קניתי. הייתי בדוכן והסתנברתי מכל המברשות, כאילו, הייתה מברשת שעלתה 100 פאקינג דולר. $100 למברשת. אחת. לא. אבל אלה היו יחסית פחות או יותר במחיר נורמלי. אני חושבת שכל חמשת המברשות ביחד עלו לי בערך 100 ומשהו דולר, 115, 120 דולר, משהו כזה. שזה שוב, זה לא זול, אני מודעת לזה. אבל יחסית למברשות, אני חושבת שזה היה בערך פחות מ-20 דולר למברשת, שזה מחיר סבבה, במיוחד שזה ממש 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 איכותי. שתי מברשות אחרות שקניתי, קניתי בעיקר בגלל הצורה שלהן, ש... הם מאוד, אם אפשר לראות, הם מאוד כאלה גבוהות יחסית, ו... הצורה מעניינת. לא כתוב את המספרים שלהם על המברשות עצמן, שזה קצת מבאס, אבל בכל זאת, שוב, הן סופר סופר רכות, ואני חושבת שהן יהיו מצוינות. שתי מברשות נוספות שקניתי ב-IMATS, והן לא רכות כמו אלה של הקובודו, מחברה שנקראת Smith Brushes. זו מברשת סומק שלהם, שהיא נראית כך, מברשת מספר 118, וזו מברשת טשטושים שהיא מספר 230, היא נראית כך. שוב עוד מותג של YouTube Made Me Buy It, ראיתי אותם בכמה וכמה סרטונים ואצל כמה וכמה יוטיובריות, אפילו הייתה שם יוטיוברית אחת שעבדה בקופה כאילו. אני אוהבת את המברשת סומק, אני גם אוהבת את המברשת טשטושים. אין לי הרבה מה להגיד עליהם, כאילו הם, זה לא הקבודו, זה לא משהו מיוחד מדי. אהבתי את ה... יש להם המקל שלהם, ידית מאוד מאוד מעניינת. העיצוב יפה, הן עובדות טוב. האם אני אקנה עוד? לא נראה לי, שוב לא עשו עליי רושם יותר מדי. שתי מברשות מהדרגסטור שקניתי, זה המברשת החמודה הזאת של אלף, שאני לא יודעת איך קוראים לה, לא כתוב עליה כלום, ואני לא זוכרת איפה האריזה. יש לה מין... היא נראית סוג של מברשת לקונטור, אבל היא מאוד, היא כאילו דחוסה כזאת ואהבה. השתמשתי בה כמה פעמים לברונזר, ודווקא מאוד אהבתי. סוג של קונטור רך מאוד, ומאוד אהבתי. והשנייה זה מברשת של Real Techniques, מהסדרה של ה-Bold Metals. זו מברשת הזו, היא נראית כך, היא מברשת מספר 200. אותה קניתי ב-Bed Bath & Beyond בניו ג'רזי. יש לי מברשת אחת מהסדרה הזאת, המברשת קונטור שלהם, והיא סבבה, אבל רציתי גם מברשת עיניים והחלטתי לקחת את זו. הן לא זולות, אני לא חושבת שהן שוות כל כך את המחיר, את האמת. זה כמעט עלה כמו מברשת של הקובודו, אני חושבת, או... בערך בטווח מחירים. אני חושבת שעדיף הקובודו, אבל זה קצת יותר נגיש וגם אפשר למצוא את זה בארץ ב-iHerb. נחמד, אבל לא מסט. הגענו לחלק האחרון של הסרטון, ופה אני בעצם... אני לא יודעת איך אפילו להראות את זה. מי שמכירה אותי יודעת ש... אחד המוצרים שאני הכי חייבת להתנסות בהם זה מסקרות. אז קניתי קצת מסקרות. אני לא כל כך יודעת איך להראות את זה, כאילו... אני פשוט, נראה לי, אשים כמה ואני, כאילו... איך אני אראה את זה? אחלק את זה, אני אחלק את זה לדרגסטור ולא דרגסטור, אני חושבת, ופחות או יותר מנסה את זה ככה. מ-Cover Girl קניתי שתי מסקרות, אחת מהן היא ה-Cover Girl Plumpify Blast Pro. נראית
כך באריזה, עוד לא פתחתי כמובן, שום דבר לא פתחתי ולא הוצאתי מהאריזות עדיין. 50 times volume, נראה טוב, נראה מעניין. בנוסף קניתי את ה-CoverGirl The Supersizer, שנראית כך, שעליה שמעתי המון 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 גם ביוטיוב כמובן, ו- I had to. מאוד הפתיעו אותי המחירים של הדרגסטור שם, משום מה, אחרי שצפיתי בכל כך הרבה סרטונים, הייתי בטוחה שזה יהיה יותר זול, אבל לא. ממייבלין קניתי שתי מסקרות, הימנית היא The Falsies Push Up Drama, וזאת השמאלית היא Lash Sensational. שוב, Cult Favorites, לפחות זאת, Cult Favorite, כאילו אני שומעת עליה כבר הרבה מאוד זמן. זו יחסית חדשה, ושוב, היא נראית נורא נורא מגניבה, אז I had to. זו מסקרה רנדומלית של רימל שקניתי, נקראת Super Curler 24 Hours. שוב, אני חושבת שגם לפני שנסעתי, עשיתי לי כל מיני רשימות כאלה של סוג של wishlist מגובה בחוות דעת שאספתי. אז המסקרה הזו של רימל הייתה אחת ההמלצות. על המסקרה הזו, זו המסקרה של לוריאל, ולומינס סופרסטאר, היא נראית כך. זו מסקרה בעצם דו שלבית או דו צדדית, פחות או יותר. צד אחד זה בעצם פריימר, וצד שני זו המסקרה עצמה. כשהייתי בניו יורק לפני, הייתי בארצות הברית לפני 11 שנים, משהו כזה, קניתי משהו שנראה בערך כזה, ו... כשהתחלתי להשתמש בה לא הבנתי שהצד של הפריימר אמור להיות סוג של יבש כזה, אז הייתי בטוחה שהיא לא טובה ופשוט זרקתי אותה. ואז ראיתי אותה עם אחד מאחד הדרגסטורים שהיינו בהם, ואמרתי לעצמי, טוב, אני צריכה סוג של תיקון, אני צריכה באמת לנסות את המסקרה הזאת, אז בגלל זה קניתי אותה. הפריימר מסקר נוסף הוא פריימר הזה של Wet n Wild, שנקרא Photo Focus Lash Primer. קניתי שניים כאלה, כי היה אחד פוס אחד או משהו מטופש כזה. ניסיתי אותו כמה וכמה פעמים, ו... I'm not impressed. ראיתי סרטון של טאטי שבדרך כלל ממש סומכת על חוות דעת שלה, אבל הפעם אני חושבת שהיא טעתה, או שזה פשוט לא מתאים לריסים שלי. שוב, מסקרה זה באמת משהו סופר סופר אישי, וכל אחד יכול כאילו, אני יכולה לאהוב מאוד מסקרה אחת, ומישהו אחר יגיד לי כאילו איך את אוהבת אותה בכלל עם זה הזאת. גם מהדרגסטור קניתי שתי מסקרות של אולמי, אחת נקראת Get Up and Grow, שוב עוד המלצה של אמילי נואל, שבאמת המלצה של מלפני כמה וכמה וכמה שנים, שאני זוכרת שהיא אמרה שהיא אוהבת אותה ושהיא מתה עליה, אז אנחנו נראה, כתוב על זה One Coat, Get Up and Grow, נראה. וזה דווקא TV Made Me Do It, מסקרה עוד גם של אולמי, גם One Coat, Multi Benefit, ככה קוראים לה, היא נראית כך בטיובה כזאת, היא נראית כך בטיובה כחולה, ואותה קניתי כי ראיתי פרסומות בטלוויזיה, כן, ראינו גם טלוויזיה, ומלא מלא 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 פרסומות, כי מה לעשות, זה לא כמו כבלים או יס שיש לנו פה, יש שם פרסומות כל דקה בערך, והיו מלא מלא פרסומות למסקרה הזאת, אז כן, היא נראית לה טוב בפרסומת, אז קניתי אותה. I am that weak. המסקרה היחידה שקניתי ב-IMATS היא של חברה שנקראת בסמי. היא נראית כך, אני לא רוצה לפתוח אותה, אולי אני אשים תמונה שלה מהאינטרנט, אולי לא. זה בעצם מסקרה שהיא, כל החברה הזאת היא סוג של רטרו לשנות ה-50, 40, משהו כזה. גם הבנות שהיו בדוכן היו לבושות ומאופרות בצורה מאוד מעניינת כזאת ומאוד רטרואית. וזה בעצם, האפליקטור שלו, הוא לא, אין לו סיבים או זיזים או משהו כזה כמו שיש בדרך כלל היום במסקרות רגילות. זה בעצם מין מוט קטן כזה שאמור סוג של פשוט למרוח את המסקרה בלי בעיות על הריסים. זו המסקרה אחת הראשונות שאני הולכת לנסות אחרי שאני אסיים את המסקרות שיש אצלי עדיין פתוחות. כי באמת זה נשמע מעניין, זה עלה $10, אז כמובן שקניתי. בצורה מפתיעה לא קניתי הרבה מסקרות בגזרת ההיי-אנד, אבל מה שקניתי, אני חושבת שיהיה טוב. זו מסקרה של Bare Minerals שנקראת Lash Domination.
volumizing mascara, היא נראית כך. ניסיתי מסקרה של Bare Minerals לפני כמה שנים ומאוד אהבתי אותה, וכשהיינו באוטה ראיתי את המסקרה הזאת והאריזה שלה קרצה לי, אני לא אגיד שלא. שוב, בניסיון העבר אני די חושבת שהיא תהיה טובה, מקווה. המסקרה היחידה שבעצם התנסיתי בה, שקניתי בארצות הברית, היא טרטיסט של טארט. קניתי אותה בגודל מלא, ואחר כך קניתי אותה או קיבלתי אותה לדעתי בספורה ב-100 Point Park או משהו כזה, אז ניסיתי אותה בגודל המוקטן, ו... איך להגיד, לא מתה עליה. היא נפתחת גם בצורה נורא מוזרה בגודל המוקטן הזה, אבל אני לא כל כך אוהבת את המברשת שלה. התוצאה דווקא די סבבה, הריסים די מופרדים וזה מאוד שחור והכל, אבל אני חושבת שהיא טיפה נמרחת עליי, וגם אני לא יודעת, משהו במברשת עושה את המריחה מאוד לטיפה כואבת אפילו, זה it's very spiky, זה כאילו הזיזים מאוד מאוד חדים באיזשהו מקום. לא יודעת, אני לא מתה על זה, וכנראה שימכור את המסקרה שיש לי בגודל מלא. מסקרה נוספת שקניתי גם באולטר, זו המסקרה הזו של It Cosmetics. היא נקראת A Superhero Mascara. עליה את האמת שמעתי בעיקר באינסטגרם, אני חושבת, ראיתי, היה להם איזה מין פרומושן כזה עם דברים שנראו ממש ממש מגניבים, כאילו, זאת אומרת, הביצועים שלה נראו לי ממש ממש טובים. אני מקווה שזה באמת יהיה הקייס. והמוצר האחרון שקניתי, ולדעתי גם אחד היקרים שבהם, זה Full Fat Lashes 5-Star Mascara של שרלוט טילברי. וכך היא נראית באריזה, אפילו לא הוצאתי אותה מהאריזה. האריזה הייתה כזו יפה, לא רציתי לפתוח. כן, אז כך היא נראית באמת. את שרלוט טילברי אפשר להשיג בניו יורק בברגדורף גודמן. זה כלבו מאוד היינט ליד הסנטרל פארק. גם עליה שמעתי מלא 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 דברים טובים, אבל כמובן ששבועיים אחרי שהיינו שם יצא לשרלוט טילברי מסקרה חדשה, ועכשיו אני מתבאסת שלא קניתי גם אותה. זה הכל הסרטון הול ניו יורק הראשון שלי. יהיו לדעתי לפחות עוד שלושה. החלטתי לחלק את זה, כפי שאמרתי בהתחלה, לסוגי מוצרים, אז יהיה סרטון על המייקאפים, קניתי מייקאפים, מייקאפ פודרו וכל מיני פריימרים, דברים כאלה, סרטון על סמקים ופלטות של סמקים, וסרטון בעצם על כל השפתונים ומוצרי השפתיים שקניתי. עד לכאן להפעם. תודה רבה רבה לכם שצפיתם, מאוד נהניתי לעשות את הסרטון הזה, ואני מקווה לראות אתכם בסרטונים הבאים. אם יש מוצר שדיברתי עליו שנראה לכם מעניין יותר מאחרים, או שאתם רוצות לראות עליו סרטון בנפרד, או פוסט בבלוג בנפרד, או משהו כזה, אני אשמח אם תכתבו לי למטה בתגובות, ותירשמו לערוץ כמובן. וזהו, אז נתראה בפעם הבאה, ביי ביי.